אין מילים, אנחנו פה מתשע בערב, ערבים מסתובבים, פוגעים במכוניות, צורפים פחים, ופשוט אין משטרה, אין משילות. זה נראה פה מלפני, מפרעות תרפ"ט. ו... אין מה לתאר, זה פשוט מפחיד לחיות פה. אנחנו נמצאים עשר מטר מנתב"ג, וזה לא יאומן, זה פשוט בושה וחרפה. מה זה הדבר הזה? איפה השלטון? איפה המשילות? איפה המשטרה? איפה הממשלה שמנהיגה? מדיניות של תקיפות, של שלטון, של אכיפה, עושים פה ככל העולה על רוחם. מפחדים לישון בלילה, הורדתי בלילה את המזוזה מהבית שלי כדי שלא יפרצו לי לבית ויעשו פוגרום בתוך הבית. אני מבין שברגע שיש פה אש ויש פה סכנת חיים, מתקשרים למוקד 100 למשטרה. מתקשרים, אומרים מטפלים, יש לנו עוד בעיות במקומות אחרים, אפילו סירנה לא שמענו, כלום. אומרים מטפלים, מטפלים, מטפלים. התקשרנו שמונה פעמים בלילה הזה למשטרה. אומרים מטפלים ואף אחד לא מגיע, לא סירנה, לא חייל, לא שום דבר. ארבע שעות הם עושים פה מה שהם רוצים.